מזמור שירו לאדוני, השיר החדש כי נפלאות עשה. הושיע לו ימינו וזרוע קודשו, הודיע אדוני ישועתו, לעיני הגויים גילה צדקתו, זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל. ראו כל עושי הארץ את ישועת אלוהינו, הריעו לאדוני כל הארץ, פיתחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמרה, בחצוצרות וכל שופר, הריעו לפני המלך אדוני, ירעם הים ומלואו, תבל ויושב בה, נהרות ימהו חף, יחד הרים ירננו, לפני אדוני עקיבה, לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים במשרים.